אומר הזוהר, בוא אני אגיד לך פצצה. מפני שיבה תקום, יש גם עומק במשפט הזה, בפסוק הזה. מה? בגלל שיצרה כל הזמן מבלבל אותך, והבנת היום, הבנו היום, שהקדוש ברוך הוא בשביל ליהנות מהעולם הזה גם, חייב לעלות על המסלול של בורא העולם, כי השם צועק, שימו שמוע אליי ויאכלו טוב, ותתענג בדשא נפשכם. תהנו, אבל איתי, שימו אליי. אם הבנת את זה, מפני שיבה תקום, מה פירוש? לפני שתזדקן, קום! תרוץ אחרי השם! למה? אתה מגיע פתאום לגיל מבוגר, אין לך כוח! אומר הזוהר, קום עכשיו! קומי! שמע, לא יודע, לא נעים לי, מה זה מהשכנות? פתאום כיסוי ראש, פתאום פה ככה. עזבי אותך מהשכנות. תדבקי בשכינה, לא בשכנה. אחרי השם. ותבינו, חבר'ה. האושר שלנו, שימו לב, אני אומר לכם את זה. פה. פה לידך. פה. אתה רוצה זיווג? אל תרדוף אחרי נשים, תרדוף אחרי השם. תעשה השתדלות, אבל תרדוף אחריו תקבל את זה. פרנסה טובה, תרדוף אחריו תקבל את זה.